יום בחיי אוריה אלקיים, פרק 2. אוריה אלקיים, אוריה אלקיים. כמה מילים לציבור? כמה מילים לציבור? אוריה אלקיים, בבקשה. הציבור דורש, הציבור דורש. הציבור דורש. לא, ממש לא, אין לך מושג, אני מקבל בפרטי, אנשים רוצים עוד, עוד. אנשים התמכרו לסיפור הזה. התמכרו. אחי, זה סדרת רשת. בת זונה, סליחה על המילה. לא, אל דבר ככה. לא, אוקיי, אוקיי, הנה. אל תקלקל את אוזניי. בבקשה. זה לא יפה, תעזוב את החייל. לא, לא, החייל בחוץ. תעזוב את החייל, בוא, בוא, יאללה. הנה כאן אנשי אלי ישי מגנים עליו. אה, זה הנהג שלך, אוריה, עם הרכב הזה? לא, עדיין לא. עדיין לא?